בוקר טוב. אחד הדברים שהיה לי מאוד מורכב להסביר זה ב-JFrog מה המשמעות המילה יאללה. סוף סוף פה זה לא צריך הסבר הרבה, אתם תראו את זה גם לאורך כל המצגת. הצוות נתן לי 15 דקות לדבר, אז אני הולך לעשות את זה מאוד מאוד מהר, וגם פידבקים שקיבלנו מיאללה דב-אופס בשנים קודמות היו פידבקים של תדאגו שאנחנו מגיעים לחלק הטכנולוגי מהר יותר, אז לא נשעמם אתכם יותר מדי. אני נורא שמח, נורא מתרגש, שנתיים לא הייתי על במה, לא ראיתי קהל, מסכות, לא מסכות. היום זה היה יום חג עבורנו, אני חושב שביחד כקהילה גם ניצחנו. אנחנו שומרים עליכם פה, אז בבקשה תהיו סובלניים איתנו, שמרו איתכם את הצמיד, את הטאג, כי אנחנו נהיה מאוד סטריקטים לגבי העניין הזה, וחוץ מזה אנחנו הולכים להתפנק איתכם ביחד היום. אז כמו שהסרט אמר, DevOps is everywhere, אבל לפני שאנחנו מתחילים אני רוצה להגיד תודה ענקית לכל הספונסרים שעזרו לנו להפיק את האירוע הזה. זה אירוע בשביל הקהילה, זה לא אירוע user conference של JFrog, זה לא אירוע מרקטיאלי, זה אירוע עבור הקהילה. אתם תראו את הספיקרים מכל הצדדים של DevOps, מדברים איתכם על best practices, סופר טכנולוגי, הכל בשבילכם. תודה רבה לספונסרים שלנו, מגיע להם גם מחיאות כפיים. ותודה ענקית לירדן, איפה ירדן שלי? איפה היא? ירדן עם צוות של יותר מ-70 צפרדעים עבדו במשך 5 חודשים על הכנס הזה. 5 חודשים שהם מקיאים דם, מזיעים, בשביל שילחם יהיה היום מושלם, וירדן ניצחה על כל האירוע הזה. ירדני, תודה מאמי, תודה על הכל. אני לא יכול לדלג על זה, כי אני עדיין מתרגש שבוע שעבר הכרזנו על ההתמזגות של וידו לתוך JFrog, חבורה של אנשים שאנחנו כל כך מתרגשים להיות איתם ביחד, אבל יותר מזה בנו טכנולוגיה שהולכת לקחת את X-Ray ואת פתרון הסקיוריטי שלנו ללבל אחר, לנהל את ה-Binary Management, Binary Security Management, all the way to the edge. החבר'ה של וידו חלקם פה, נאטי ואסף, הפאונדרים, תודה שהצטרפתם אלינו. יאללה, בואו נתחיל. יאללה, full stack DevOps. Guys, אנחנו פוגשים הרבה מאוד אנשי DevOps בעולם. אחד הדברים שאנחנו שומעים, שזה כל שנה הולך ונהיה יותר ויותר מורכב. עכשיו בדיוק הייתי בחוץ עם חבר'ה בביטן, שמספרים לי כבר שזה לא רק ארטיפקטורי, וזה כבר לא רק CICD, וזה לא רק הגיט ריפוזיטורי, זה כבר מתחיל להיות full stack. אתם זוכרים את הימים שהייתם קוראים לעצמכם Java Developer או .NET Developer? נגמר. בשלב מסוים הפכתם להיות full stack developers. עכשיו אתם מסתכלים על DevOps, אותו דבר. זה כבר לא אני אחראי על הסורס קוד, אני אחראי על ה-CICD, אני עושה את ההטמעה, אני מביא מייבן. גמרנו, מסתכלים עליכם all the way ל-deployment environment. ואז חשבנו, אוקיי, איך אנחנו מתחילים את היום הזה, ומאגדים את כל ההרצאות שאתם הולכים לשמוע פה, תחת סטטיסטיקה שאנחנו, מהמקום ש-JFrog נמצאת בו, יכולים לתת לכם. למה? כי יש לנו יותר מ-6,000 לקוחות. למה? כי מיליונים של דבלופרס משתמשים במוצר, 12,000 משתמשים על הפרי טיר שלנו, וזה משהו מדהים. JFrog, ספטמבר, לפני 9 חודשים, כשאנחנו באנו לשוק, שאלו אותנו מה אדרסבל מרקט, הראינו דוחות וממצאים של $22 ביליון. 9 חודשים. יצא הדוח של בנק אוף אמריקה לפני כמה שבועות, היום השוק שאתם עובדים בו הוא שוק של 57 ביליון, בתשעה חודשים, יותר מפעמיים המספר DevOps. הווידאו שראיתם בהתחלה זה לא פלאף, זה אמיתי, זה פשוט פורץ את כל הגבולות וזה הופך להיות האנבלר של כל דבר. אז מה זה full stack developer שאנחנו מסתכלים על הסטטיסטיקות האלה ומה שאספנו עבורכם? קודם כל, כשאנחנו שואלים את הלקוחות שלנו, תגידו, הייבריד, קורה או לא קורה? On-prem, cloud, cloud, on-prem, מה אתם אומרים? 85% כבר הטמיעו בפרודקשן פתרון היברידי. זה לא רק cloud, זה לא רק on-prem, זה שניהם ביחד, וזה מה שהם מצפים לראות. כששאלנו אותם, אבל זה labs או שזה production? 62% אמרו, אנחנו כבר בפרודקשן, או ב-AWS, או ב-Azure, או ב-GCP, ולא רק זה, יש טרנד חדש. ארגונים לא מוכנים להיות עכשיו שופ של אמזון או שופ של גוגל, הם רוצים מולטי-קלאוד סולושן. והם רוצים מולטי-קלאוד סולושן שמתחיל צעד אחד אחורה מה-Development Environment שלהם.
62% מהלקוחות שלנו כבר יש להם את ה-workload שלהם בפרודקשן על יותר מקלאוד אחד ובוודאי יותר מ-region אחד. אמרנו, אוקיי, לפני קורונה, שנתיים אחורה, עשינו כנס, באנו עם סטטיסטיקה פסיכית. באנו עם סטטיסטיקה שאומרת 30% מכל הבלגן של קוברנטיס וקונטיין הזה, 30% רק עשו קוברנטיס בפרודקשן. לפני הכנס הסתכלנו על הנתונים ושאלנו את אותה שאלה, האם אתה משתמש בקוברנטיס קונטיינר בפרודקשן, קלאוד נייטיב קורה או לא קורה. 60% הכפילו בשנתיים את השימוש שלהם בפרודקשן, בקוברנטיס ובדוקר. אם קונטיינרס אר קינג, אז יש גם את כל העניין של קלאוד נייטיב. ופתאום אנחנו קולטים שה-CICD שלנו הוא כבר עולם אחר לגמרי. כמה, תרימו יד אם אתם משתמשים בג'נקינס? אני חושב שזה מתאים פחות או יותר לסטטיסטיקה. אבל אנחנו רואים עוד משהו. ג'נקינס, למרות שהוא הכלי הכי פופולרי היום בעולם של CI, מתחיל to decline. אתם רואים את זה בכמות הפלאגינים באופן סורס, אתם רואים את זה בכמות ההטמעות, אתם רואים את זה בכמות המיגריישן. אנשים מחפשים או end-to-end solution, אבל בוודאות מחפשים כלים שהם cloud native, שאתה יכול להריץ concurrent build, שאתה יכול להיות עם multiple pipelines, שאתה יכול לרוץ יותר מהר וגם to secure your pipeline. ג'נקינס אמנם ב-14% decline year over year, אבל עדיין most dominant CICD שאנחנו רואים עם המשתמשים שלנו. והדבר האחרון ואולי הכי כואב זה זה. כמה מכם בקהל משתמשים בכלי סקיוריטי בדאב-אופס פייפליין שלכם? תרימו יד. כלי סקיוריטי אחד. כמה מכם משתמשים בשתיים? כמה מכם שונאים את אנשי הסקיוריטי? אל תתביישו, אל תהיו צבועים. כולם. לפני 10 שנים, עוד בכלל לפני שהמושג דאב-אופס היה קיים, אחד הדברים שאנחנו אמרנו, אנחנו צריכים למצוא common ground לדבלופרס ול-IT Ops. חלקכם אולי עוד זוכרים את זה. אנשי ה-IT לא אהבו את הדבלופרס, אנשי ה-development לא אהבו את ה-IT. ואיכשהו נוצר איזשהו אזור, שהוא אזור ניטרלי לשניהם. למה זה קרה? זה קרה בגלל דבר אחד, שהפתרון בא לפתור את אותו כאב לשניהם. מה שקורה בעולם של הסקיוריטי והדבלופרס זה שלדבלופרס יש כאב מסוג אחד ולסקיוריטי יש כאב וכוח מסוג אחר. הם רצים על אינסנטיב אחר לגמרי. לסקיוריטי יש את הכוח לשבת על הסוויץ' ו-to roll back on you, ומבחינתם אם אתם לא checking all the boxes אז אתם תעבדו עוד. ומבחינתם אם יש סקנינג בבלק דאק, בסניק, באקס-ריי, בווייט סורס, ב-whatever tool שאתם משתמשים, וזה מראה על CVE שהוא reported, אתם תתקנו את זה. ואם זה אומר שאתם צריכים לבנות את זה עוד 3,000 פעם, אתם תבנו את זה עוד 3,000 פעם. ואם זה אומר שהכלי הוא לא כלי friendly לדבלופרס, והוא לא מתממשק עם ה-CICD שלכם, אז לא נורא, אז תעבדו יותר קשה. כל העולם של DevSecOps, למרות הבועה המטורפת שעכשיו אתם חווים, הוא פלאף אחד גדול. אין פתרון אחד בעולם שהוא מספיק טוב לדבלופרס ולסקיוריטי. ואנחנו יכולים לקרוא לזה דאב-סק-אופס, ואנחנו יכולים לנסות להגיד שזה קורה, זה לא קורה. עד שלא נמצא פתרון שעונה על הכאב של שתי האוכלוסיות האלה, בדיוק כמו שקרה בדאב-אופס, לא יהיה דאב-סק-אופס. אחד הדברים הכי חשובים זה הנושא של אוטומציה, והנושא של לזהות את ה-CVEs שבאמת מאיימים על הארגון שלך. ברגע ששתי האוכלוסיות יבינו את זה, שדבלופרס רוצים להיות יותר מהירים, לא בגלל שהם אוהבים את זה, אלא בגלל שהארגון צריך 7-8 פעמים ביום לדחוף releases לקלאוד, ברגע שהם יבינו שהפייפליין שלך הוא כבר לא משהו מובטח, כי יש לך 1,000 פייפליינים שרצים במקביל עם כמה development teams, והאוטומציה על ה-security tool צריך להיות לאורך כל הדרך, ברגע שיבינו שזה לא רק מה שקורה בלב, מה שאתה מאבטח את ה-source code שלך, יאללה, סבבה, אבל אנשי סקיוריטי לא אכפת להם מהגיט ריפוזיטור שלכם. ברגע שיבינו שזה הולך all the way to deployment, רק אז נמצא פתרון שהוא אחד. ועד אז אתם תמשיכו לראות חברות שמשתמשות, בטח באנטרפרייז, ביותר מכלי סקיוריטי אחד. ולצערי, תסתכלו מה כתוב פה. רוב האנשים שיושבים פה בקהל לא משתמשים בכלי סקיוריטי כי אין לכם את האקספרטיזה.
ורוב האנשים שיושבים פה בקהל עדיין מוצאים קונפליקט בין מה שנכון ל-Security Organization לעומת מה שנכון ל-Developers. אז רק בשביל to recap, אם אתם אנשי DevOps ואתם מזהים את עצמכם כאנשי DevOps, תיפרדו בבקשה מהעולם שהוא על חלק אחד בפייפליין. אתם צריכים לראות את כל הפייפליין, אתם צריכים לזהות גם מה האסט שאתם מתמקדים בו. וזה מאוד חשוב בעולם של קונטיינרים, בעולם של אימג'ס, בעולם של ביינריז שאתם מביאים מבחוץ, בעולם של ביינריז שאתם מייצרים בפנים, במה שאתם דוחפים לדיפלוימנט. זה מאוד מאוד חשוב שאתם תדעו לנהל את כל הלייף סייקל. הדבר השני, אם אתם רק און-פרם או רק קלאוד ואומרים לכם און-פרם is dead, הראיתי לכם את הסטטיסטיקות, זה לא נכון, 85% מהלקוחות היום בעולם, החברות הכי גדולות והכי מתקדמות בעולם, יש להם עדיין אסטס באון-פרם ויש להם אסטס בקלאוד, ולא רק קלאוד, הם רוצים מולטי קלאוד במולטי ריג'ן. אם אתם לא יודעים להיות אלסטים בעניין הזה, אתם תתקלו בקיר בשלב מסוים. קלאוד נייטיב, נחמד מאוד שעובד לכם הגיט ריפוזיטורי עם הג'נקינס עליו ומייצרים ביינריז ושמים בארטיפקטורי, אחלה. אתם תגיעו לעולם של קלאוד נייטיב, אתם תצטרכו לרוץ על מולטיפל פייפליינס, אתם תצטרכו להבטח אותם, אתם תצטרכו לעשות קונטינוס דיפלוימנט, אתם תחשפו לפרודקשן סקייל אחר. והדבר האחרון, security matters, אבל זה עדיין לא שם. תקדימו את השוק, תקדימו את השוק, תתחילו להסתכל על כלים שבאמת נותנים לכם ערך, ולא כאלה שנותנים לכם רשימה של CVEs שאתם צריכים לעבור עליהם כמו טוקים ולסמן צ'ק בשביל ליגל. יאללה, בואו נתחיל את, את היום. הבטחתי שאני אהיה זריז, אני מתרגש להזמין לבמה חבר טוב שהוא גם מנכ״ל של חברה מאוד מצליחה בעולם הדב-אופס, שי בנון, המנכ״ל והקו-פאונדר של אלסטיק. קבלו אותו. אנחנו שאלנו את הצוות של ה-Developer Advocates ושתי החברות, תגידו איזה שאלות מעניינות אנחנו יכולים לדבר עליהן, כי ברבע שעה אנחנו לא נצליח עכשיו לספר לכם את כל הסיפור. אז שי, אולי באיזה דקה רק תציג את עצמך, ואז נחלוק כמה שאלות בדיון פתוח. היי כולם, ישראלי, שי בנון, כתבתי את Elastic Search ב-2010, עשיתי לו open source, אחד מהפאונדרים של Elastic החברה ב-2012. קדימה להיום, Elastic מאחורי Elastic Stack ו-Elk, ואני חושב שהיה לנו תפקיד מאוד חשוב בתחום של ה-DevOps ו-Observability. 2,200 אנשים ב-40 ארצות שונות, חברה מאוד מבוזרת. גם אנחנו עשינו IPO לפני שנתיים, וזהו, רצים קדימה. תשמעו, אתם רואים מה קורה בארץ. זה אחד הדברים הכי, בואו נשים בצד רגע דב-אופס, ברמה שלנו כתעשייה. זה היזמים 3.0, מה שאתם רואים היום. אתם רואים חברות שפעם אמרו לנו, גדלנו, אמרו לנו המוח היהודי, המוח הישראלי, אחלה. אחרי זה פתאום המוצר הישראלי, חברות כמו Waze התחילו לרחש. והיום אתם רואים יזמים כמו שי, שולחים עם זה עד הסוף, אומרים, זו הולכת להיות חברה בינלאומית, גדולה, עצמאית, לפני שאני הולך למכור אותה, סחטן איזה אימפריה. שאלה ראשונה שאנחנו רוצים אולי לדון בה בקצרה, זה, אני פחות טכנולוג, כמו שאתם יודעים, שי הוא סופר טכנולוג, כתבת את השורת קוד הראשונה של אלסטיק, נכון? כן, ואז בערך איזה מיליון בנוסף, שנתיים מאוד תאונות, כן. אז חיית אופן סורס כמוך, מגיע מעולם גלובלי, מתחיל בכלל באירופה, מתפרס לארצות הברית, צוות בכל העולם, וכל העניין של אופן סורס נורא השתנה לנו ב10 שנים האחרונות, נכון? פעם ארטיפקטורי, גם JFrog התחילה מאופן סורס, והיית מוריד ארטיפקטורי, מה שנקרא, מזהה את עצמך עם איזושהי קהילה. היום זה נראה שכל הדבלופרס כאילו מצפים לקבל איזה סרוויס, פחות אכפת להם אופן סורס. מה זה החיים החדשים של אופן סורס יוזר ואופן סורס קריאטור? אני חושב שזו שאלה נהדרת. אז אני אגיד ש...
אולי ברמה רומנטית משהו, החשיבות של אופן סורס לפי דעתי ומה שאני חוויתי בתור מפתח ובתור חברה גם אחרי זה והקמה של קהילה מסביב הזה, זה פחות על אופן סורס בתור לייסנס או היכולת להוריד את זה למחשב או משהו כזה, למרות שאני עדיין אוהב את היכולת לקחת את המוצרים ולהריץ את זה על הלפטופ. ברור שאני יכול להריץ את זה על הענן, אבל אני חושב שזה משהו מאוד מעשיר אנשים ונותן להם כוחות להיות מסוגלים ללכת ולהריץ את זה איפה שהם רוצים. אני חושב שמה שאופן סורס הביא זה היכולת להוריד את החסמים בין מי שמפתח את המוצר לבין מי שמשתמש בו. אם אתם, אני התחלתי את הקריירה שלי גם בטכנולוגיה, הייתי, גרנו בלונדון לתקופת זמן מסוימת, ואני זוכר שעבדתי בבנקים והשתמשתי בכלים של IBM וזה היה סיוט. לא בגלל שהכלי הוא רע או טוב או משהו כזה, חלק מהכלים היו בסדר, אבל רק לנסות להגיע למצב שיש איזושהי בעיה במוצר ולהגיע למצב שזה באמת נפטר, היה תהליך ארוך מאוד. באופן סורס משהו נתן, זה היכולת ללכת לגיט-האב, לפתוח טיקט, לדבר עם המפתח, ומי שאתה מדבר איתו זה המפתח של התוכנה, תחשבו איזה כוח זה. והיכולת ללכת ולהצטרף לקהילה מסביב למוצר ו... ולדבר ולשוחח בוובינארס ומיטאפס וכל האינטראקציה הזאת אני חושב היא מאוד מעשירה. האינטראקציה הזאת היא עדיין רלוונטית בעולם של קלאוד. אם אתם רואים את המוצרים שלנו לפחות וגם שלכם, אפילו שאנחנו נותנים אותם בקלאוד, אתם יכולים ללכת מחר לאלסטיק סרצ' נניח, להגיד זה לא עובד לי, ומי שיענה לכם זה כנראה מי שפיתח את היכולת הזאת. זאת אומרת אתה עדיין רואה ערך לאופן סורס איזה קומיוניטי טול ולא רק איזה סרוויס. לגמרי, לגמרי. אחלה. שאלה שנייה, אחת השאלות שקשורה גם בעולם של אופן סורס. לפני 12 שנים שהתחלנו לפתח את ארטיפקטורי ואפילו קצת לפני שיואב, הקו-פאונדר שלנו, כתב את זה בתור הפיין סולבר ללקוחות, אחד הדברים שמיד זיהינו בתור חברות אופן סורס, אני זוכר שגם במקרה של אלסטיק זה חשוב, זה על איזה אקוסיסטם אני מדבר, כי אופן סורס הוא driven by the community, הנה זה קורה לנו מול העיניים, והאקוסיסטם המיידי היה מאוד ברור, נכון? ארטיפקטורי, אתה צריך להתממשק עם ג'נקינס, עם במבו, עם טים סיטי, עם גיט, עם הכלים שלנו, אלסטיק כנראה עם הכלים שלכם, היום זה עדיין חשוב או שזה כזה הכל פתוח, הכל REST API? כן, אז קודם כל אני חושב שהיכולת להתממשק לכלים ולאקוסיסטם שאתה עובד בו היא חשובה תמיד, זה אף פעם לא השתנה, זה 2.0, 4.0, 7.0, זה עדיין חשוב. אחד מהיתרונות אני חושב של אופן סורס זה שזה יוצר קומיוניטי ואקוסיסטם שהוא מחוץ למוצר שלך, לא רק בתוך המוצר שלך. שזה אומר שאם מחר מישהו רוצה לכתוב אינטגרציה ברמה כזאת או אחרת, או לשפר את המערכת שמסביב לזה, הם יכולים לעשות את זה מחר מסביב למוצרים בצורה מאוד פתוחה. וזה משהו שקשה להשיג עם, אפילו עם Cloud Services ברמה מסוימת. דרך אגב, ההיסטוריה של אלסטיק בנויה על זה. Logstash וקיבנה נוצרו בתור מוצרים מסביב לאלסטיק סרצ' עוד לפני שהחברה הוקמה. וזה כל הזמן קורה, החברה האחרונה ששיתפנו את הפעולה, שקנינו בשם Endgame, שזה תחום ה-Endpoint Security, גם אנחנו נכנסים לתחום ה-Security, זה חברה שהשתמשה ב-Elastic Search בצורה מסיבית. אז אני חושב שזה עדיין, זה חשוב, זה עדיין נכון, ומתמיד. זה עדיין נכון, כאילו הפילוסופיה של לתת לדבלופר, ליוזר, את ה-freedom of choice, כאילו תעבוד באיזה סביבה שאתה רוצה, אם אני open source player, אני community friendly, אני עובד עם כל דבר, או שזה יותר נכון לסגור את זה סביב מוצרים שבאים רק מאלסטיק או רק מג'ייפוג? אני חושב שאתה, קודם כל אתה צריך לעשות את שניהם, אתה צריך לתת את היכולת בתור פלטפורמה לעשות אינטגרציה עם כל אחד, אבל בסופו של דבר גם, אם יש משהו שנהיה מאוד פופולרי, אתה רוצה בתור חברה לקחת אחריות על זה ולתת תמיכה ללקוחות שלך ברמה הזאת. היתרון אני חושב של free and open וכל הגישה הזאת, זה שאתה לא צריך באמת ללכת ולנחש מה הולך לקרות. אתה צריך להקשיב טוב, זה ההבדל בין אני חושב חברות כמונו, פשוט צריך להקשיב טוב, אנחנו יושבים ומקשיבים לקהילה שלנו, אומרים, משתמשים הרבה בכלי הזה, טוב נלך נעשה איזה אינטגרציה, אני משתמשים הרבה בכלי הזה, אין בעיה. וזה עוזר מאוד לראות מסביב לפינות, כמו שאומרים באנגלית, מאשר לנסות לנחש את מה הולך לקרות בעתיד. אני חושב שאם אתם תסתכלו קצת על התעשייה, חברות אופן סורס הן חברות, אלה שהתחילו באופן סורס,
חברות שהצליחו היו חברות, כמו שאתה אומר, חברות שיותר הקשיבו לקהילה ופחות באו בתור הגורוס והמאסטרס, אמרו, אם אתה משתמש בזה, ככה אתה צריך להשתמש. יש לנו בית כברות שלם לחברות אופן סורס שלא הצליחו לגדול מעל הוואליואציה שהמשקיעים נתנו להם, בגלל שהם בשלב מסוים התחילו להוביל את הקהילה במקום להקשיב לקהילה. ובדרך כלל, אני לפחות מכיר רק את רד-הט שידעו לפרוץ את זה קדימה, בדרך כלל זה נתקע באיזשהו שלב, אם אתה לא פותח את זה, כמו ששי מספר, למשהו שהוא ה-freedom of choice, לתת לכם את היכולת להתמודד עם מה שהארגון שלכם רוצה. אפרופו IBM, אני גם זוכר את התקופה הזאת מאלפה CSP, מהחברה הקודמת, ה-Webster Migration, כולנו סבלנו. טוב, אז בוא נסיים עם איזו שאלה קצת יותר, מה שנקרא, ביני לבינך. זה לא חוכמה, לא כוחות. שי היום מנהל חברה של 12 ביליון דולר, JFrog רק 4.5. לא שזה תחרות או משהו. תחרות, זה עצמה, אבל שואלים אותי הרבה, שי, תגיד, מה עובד יותר טוב בסקייל? מנכ"ל טכנולוג, כזה שיודע לכתוב את השורה הראשונה של אלסטיק, או מנכ"ל יותר עסקי, כזה שאם המחשב צריך ריבוט, הוא זורק אותו על הקיר? מה יותר מתאים לסקייל? אם יש פה חבר'ה מסטארט-אפים שהם, מה שנקרא, באזור ה-Series A-B? זהו, מה, כל השאר אנטרפרייז? חיות אתם? מה יותר טוב? שיגייסו מישהו כמוני בשלב מסוים, או שיישארו איתך? אני חושב שכל עוד אתה מוכיח את עצמך ויש עניין, אז זה טוב. תשמע, אני קם כל יום בבוקר ומנסה להוכיח את עצמי, לא בשביל החברה ולא בשביל הוולואציה, אלא בשביל העובדים ובשביל המטרה. וזה היה אותו דבר כשאישית קמתי וכתבתי את השורות קוד של Elastic Search, ועכשיו כשאני צריך להתעסק עם דברים אחרים. אני חושב שמה שחשוב זה שעדיין יהיה עניין. אני חושב שאחד ביתרונות החזקים של מנכ״ל זה דברים כמו, זה משתנה מהיכולת לכתוב את הפיסת קוד הכי חשובה, זה אמפתיה, זה עניין, זה curiosity, היכולת באמת להתעניין בכל דבר, וזה משהו שאני עדיין מאוד מתעניין. אז אם תבוא אליי, ואני לא חושב שאני מנכ״ל טכנולוגי ברמה של רק מה שמעניין אותי הוא קוד, כי זה לא יעבוד, כמו שמנכ״ל עסקי יגיד כל מה שמעניין אותי זה עסקים ולא המוצר, אבל ברגע שאתה מסוגל להתעניין בהרבה מאוד רבדים שונים של החברה לאורך זמן כשהיא צריכה אותך, אז אני חושב שאתה יכול להשיג את המטרה שלך. אז אני אישית גם סוג של הקר כזה, ואני אוהב להבין איך מערכות עובדות יותר מאשר לנסות להבין איך לקודד. ואני חושב שאם אתם מפתחים את היכולת של להבין איך מערכות עובדות, אתם יכולים לקחת אותה ולהשליך אותה לכל דבר בחיים. אז לדוגמה, כשעשינו IPO, אז היה, אוקיי, איך אנחנו עושים revenue recognition, ויש 606, זה סוג של revenue recognition, משהו מאוד מאוד לא הכי מעניין בעולם, אבל יש איזה ספק של 600 עמודים, ואתה צריך לעבור, אני קראתי את כל הספק, ואז ישבתי עם ה-CFO, וניסיתי להבין איך אנחנו עושים לזה hacking, ונהניתי מזה, כי נהניתי להבין איך המערכת עובדת, לברור על גורמים ולהמשיך לעבוד איתם. אותו דבר בסיילס, אותו דבר במוצר, אותו דבר בדברים אחרים, לקחת מערכות, לפרק אותם לגורמים, להבין איך הם עובדים, ואז לנסות לעשות משהו טוב איתם. כל עוד אני חושב שחברה מובלת על ידי אנשים כאלה זה חשוב, אני חושב שמנכ״ל גם יש לו צרכים, כמו שאמרתי, אמפתיה, אינטגריטי, זה דברים שאני חושב שהם מאוד חשובים לאורך זמן, כי רק ככה לפי דעתי אתה יכול לבנות חברה חזקה. אני חושב גם, אם אני יכול להוסיף למה שאמרת, אני מסכים עם מה שאתה אומר, עם סייג קטן, אני חושב שיש הרבה מאוד הבדל בין חברות כמו אלסטיק, כמו JFrog, כמו אטלסיאן, חברות שהן יותר מונעות טכנולוגיה, כי הן גם מוכרים לטכנולוגים, יש הרבה מאוד הבדל במנהיגות, בצמרת של החברות האלה, לעומת חברות שהן מוכרות כלי שיווק, או כלי מחירות, או כלי HR, או כלי פייננס, ואנחנו רואים הרבה הרבה יותר חברות שהן software driven, שמוכרות לדיבלופרס. אתם כבר בטח שמעתם שדיבלופרס הם ריינמייקרס, אבל הם גם הטרנספורמרס, זאת אומרת הרבה מאוד מהשינויים שקורים היום בשוק קורים בזכות כוח הדבלופמנט בארגונים, והרבה הרבה יותר חברות מוקמות, יאללה איזה שלט שמו לי מול העיניים, סכסם,
הרבה מאוד חברות מוקמות סביב הפתרון לדבלופרס, כי ההחלטות מתקבלות היום הרבה יותר אחורה בצד של הדבלופרס. אני יכול להגיד לכם מהניסיון שלי, מאוד מאתגר, מאוד מאתגר להיות מנכ״ל של חברה שהיא סופר טכנולוגית, שהיא driven by the product, ומצד שני, בשלב מאוד מוקדם, במיוחד אם אתה מוכר bottom up, JFrog מוכר את bottom up, אנחנו פחות מדברים עם ה-CIO וה-CTO של הארגונים, אם אתה מתחבר לתהליך ומתאים אותו למוצר מבחינת ה-go to market, אני חושב שיש לזה יתרון גדול בסקייל, במיוחד אם יש לך גם שותפים מאוד טכנולוגיים שיכולים to back you up כל פעם שאתה נפל. אני יכול לתת הצעה, בדיוק סיימתי לקרוא את הספר של בוב אייגר, המנכ״ל של דיסני, שהוא עזב ואז חזר בגלל הקורונה. המנכ״ל של דיסני, מה זה קשור לטכנולוגיה, האם זה קשור לטכנולוגיה, אבל ספר נהדר, ואני חושב היכולות שהוא מדבר עליהן במערכת, לקנות את פיקסאר, ומה המשמעות של אינטגרציה, של משהו מאוד מסובך. לקחת חברה שנהייתה מסואבת ולנסות לעשות לה סוג של לחדש אותה דרך acquisitions, דרך מערכת מאוד מאוד מורכבת ולהבין איך היא עובדת, זה משהו מדהים מבחינתי, ויש הרבה מאוד אספקטים שונים שאתה יכול לקחת את זה מהרבה רבדים בחברה ובאנשים שעושים את זה, ואני חושב שזה תקף לכולנו, אז אני ממליץ על הספר, נהדר, וזה תקף לכל מנכ״ל אני חושב. אתם מגייסים בארץ עכשיו, שי? כן, אז יש לנו בערך 15 עובדים בארץ, אנחנו חברה מאוד מבוזרת, אז אנחנו מגייסים בכל העולם. כמה עובדים סך הכל באלסטיק? 2,200, אני חושב שכבר 2,300, לא עוקב, לא מצליח לעמוד בקצב, ואנחנו מגייסים בכל העולם, גם בארץ יש לנו עובדים, אנחנו חברה מאוד מבוזרת, אז אפילו בארץ אנחנו מבוזרים, אז יש כזה עובדים בצפון, בקיבוץ, בירושלים, ברמלה, באשדוד, בבאר שבע, אנחנו נשמח לגייס עוד ועוד, ככל שיש לנו יותר עובדים דרך אגב, אז אנחנו פותחים משרדים, בתוך חברה שיש לה 2,200 עובדים, יש לנו 34 משרדים בעולם. אז אנחנו כן מעריכים את העובדה שאנשים רוצים לבוא למקום, כאילו להיות ביחד, לראות אחד את השני, ואנחנו פותחים הרבה מאוד משרדים באזורים שיש לנו יותר מ-15 אנשים בערך. תשמעו, העולם של DevOps מחבר הרבה משפחות ביחד, בין היתר גם את ה-Observability ואת ה-Binary Management. אנחנו חברים טובים, אני גם התייעצתי עם שי לפני ש-JFrog יצא פאבליק, כי הייתי צריך מישהו שיסביר לי מה זה השיט הזה. אבל בכל מה שקשור בגיוס עובדים היום אנחנו נתחרה. סגור? אין בעיה, בסדר. אז רגע, אנחנו רוצים לתת לך משהו. בימים כתיקונם היינו מרימים כוסית ביחד, שברתי פה איזה אייפד למישהו, חבר'ה, אז נראה לי, אפרופו מנכ״ל טכנולוגי. בימים כתיקונם היינו מרימים כוסית ביחד, היום אנחנו רק ניתן לך את זה ואתה תרים כוסית בבית. תודה רבה. שי בנון חזר לישראל, חבר'ה, אחרי הרבה שנים בחו"ל, תודה רבה על הזמן. תודה רבה. תמשיך לבנות חברה מדהימה. בכיף, גם אתם. תודה רבה. תודה. חבר'ה, מיד מתחיל היום, אתם מתחילים פה סריה של הרצאות למרצים, אנחנו כבר הסברנו כמה חשוב שיעמדו בזמנים. לכם, אנחנו מבקשים תשמרו על כללי הבטיחות, תעזרו לנו בבקשה, כל מה שקשור בלשמור עליכם בריאים, ותעזרו לנו גם ליהנות מהיום הזה, זה כנס בשביל הקהילה, That's the frogs give back, ואנחנו גם נשמח לקבל פידבקים מכם בביטן שלנו, מי שעוד לא קיבל חולצה, קומה למעלה בגלריה, יש טישרט עם בוט, תעשו חיים, may the frog be with you, תודה.